כולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של ייאוש ומועקות. זאת אומרת, בן אדם מיואש ואדם מרגיש מועקה. יותר ויותר אנשים מסתובבים בעולם עם תחושה של דיכאון, של ייאוש, ומרגישים סוג של מועקה. והשאלה נשאלת זה מה עושים כאשר אדם חווה סוג של ייאוש, ומה עושים כאשר אדם מרגיש סוג של מועקה. ואם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שיש שני סוגים של ייאוש. יש ייאוש שבו אדם מבין ממה הוא מיואש, ויש ייאוש או מועקה שבה אדם לא מבין, אדם מרגיש סוג של ייאוש כללי, ואין לו מושג ממה בעצם הוא מיואש, ממה נובעת תחושת המועקה הפנימית של האדם. ומה שאני בעצם רוצה לחדש ולהבהיר ולהאיר, זה שייאוש, וכשאני אומר ייאוש אני מתכוון לכל סוגי הייאוש בעולם, כולל הייאוש שהאדם חושב שהוא מבין ממה נובע הייאוש, ייאוש נובע מכך שיש בתוך האדם רצון נסתר כלשהו, שתת המודע של האדם מודע לרצון הזה, והאדם ברמת המודעות שלו לא מודע לרצון הזה, וכאשר הרצון הזה לא מתממש, הדבר הזה גורם לאדם לחוות סוג של מועקה, סוג של דיכאון, סוג של ייאוש, סוג של תסכול, סוג של רקנות, שיעמום, וכל שאר התחושות הרעות הקיימות. מה שבעצם אני בא לומר זה שכל אחד ואחד בתוך תוכו יש לו רצון מסוים שהוא נמצא עוד לפני הרצון של האדם להרגיש טוב, כי כולם בטוחים שהרצון שלהם זה להרגיש טוב, הרצון שלהם זה ליהנות, והרצון שלהם זה להיות מאושרים וכו' וכו', אבל יש רצון שהוא יותר פנימי מהרצון הזה, והעניין הוא שהאדם לא מודע לרצונות שלו. זאת אומרת, הוא לא מודע ברמת המודעות החיצונית שלו, אבל בתוך תוכו האדם כן מודע, ולכן את הלב אי אפשר לרמות. כי לא משנה מה שאדם עשה, עושה ויעשה, ולא משנה מה שהיה הווה ויהיה לאדם, תמיד אדם ירגיש שחסר לו משהו. והסיבה שתמיד האדם מרגיש שחסר לו משהו זה בגלל שבתוך תוכו של האדם יש רצון נסתר, שהרצון הזה הוא זה שגורם לאדם להיות בדיכאון ולחוות סוג של תסכול ועייפות מהחיים וכו' וכו'. וכאשר האדם מגיע לסוג של ייאוש ועצבות ורקנות ומועקה פנימית, מה שאדם צריך לעשות, להבין שכרגע הייאוש והתסכול הם הזדמנות טובה, הזדמנות טובה עבורו לעשות ברור של הרצון העצמי. מה זאת אומרת ברור של הרצון העצמי? זאת אומרת שהאדם צריך לנסות לברר עם עצמו מה באמת אני רוצה. זאת אומרת, נניח שבן אדם מנסה להתקבל לאיזה מקום עבודה ולא מצליח, ואז הוא מרגיש סוג של ייאוש. בן אדם מנסה לפתח איזה קשר זוגי ולא מצליח, ואז הוא חווה ייאוש. בן אדם מנסה לעשות איזה משימה, לא מצליח, ואז הוא חווה ייאוש. ואז הוא חווה דיכאון, תסכול, והוא מרגיש סוג של מועקה. המועקה לא נובעת מכך שלא הצלחת בפרויקט. כי גם קודם לכן, לפני בכלל שרצית לעשות את הפרויקט הזה, גם אז הייתה לך איזה מועקה. ויותר מזה, גם אם היית מצליח לעשות את הפרויקט, גם אז הייתה לך איזה מועקה אחרת. השורש של המועקות הוא משהו פנימי יותר, משהו שחסר יותר, משהו בפנים, בתוך האדם, שהוא זה שאחראי לכל המועקות של האדם. עכשיו, נגיד לדוגמה שאנשים, נגיד שבן אדם מת, אנשים הולכים בהלוויה ובוכים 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 ובוכים, כמו משוגעים. קודם כל, למה זה כמו משוגעים? כי הדבר הכי צפוי בעולם, או אחד הדברים הכי צפויים בעולם, זה שבן אדם ימות. זאת אומרת, ברגע שבן אדם נולד, יודעים מראש הוא ימות, אז מה אתם כל כך, איך המוות הפתיע אתכם כל כך? אבל בכל זאת, אנשים לחוצים ולחוצים ובוכים, וכולם בוכים ומרגישים מועקה ודיכאון ותסכול וכו', אבל הבכי של אנשים בהלוויות, וכאשר אדם לדוגמה נפצע והוא בוכה, וכל בכי ובכי שהאדם בוכה, זה תמיד ביטוי של מועקה פנימית יותר בתוכו, שהיא כרגע באה לידי ביטוי באירוע הספציפי הזה. אבל בן אדם שבוכה בהלוויה, הוא לא בוכה על זה שמת, הוא בוכה על הדיכאון ועל התסכול שלו, מכך שהוא עצמו אין לו מושג בכלל למה הוא חי. אין לו מושג בשביל מה חיים אם בסוף מתים. אין לו מושג למה החיים האכזריים האלה שבסוף בן אדם מת בגיל צעיר. בן אדם לא מבין. האדם בוכה על התסכול של עצמו. עכשיו, כלפי חוץ, זה נראה שהוא בוכה על זה שמישהו מת, אבל הוא לא בוכה על זה שמישהו מת. הוא בוכה על זה שהוא רע לו, והוא מתוסכל מכך שהוא לא מבין את המציאות. מה שאני בעצם בא לומר, שכל התסכולים וכל המועקות שיש לאדם, יש להם שורש. והשורש של המועקות של האדם הוא
שיש לאדם בתוך תוכו רצון פנימי, שאדם פשוט שוכח את הרצון הזה, ואדם כמו משוגע חי חיים שלמים בלי לזכור את הרצון, את הרצון הפנימי שלו. וכאשר האדם מתעלם מהרצון הזה, אז הוא תמיד יחווה סוג של מועקה, ולכן גם אנשים עשירים חווים מועקות, וגם אנשים נשואים חווים מועקה, וגם אנשים עם ילדים חווים מועקה, וגם אנשים בלי ילדים חווים מועקה. ובן אדם יכול לקבל את התפקיד הכי טוב בעולם, ואת הכסף הכי הרבה בעולם, וגם לחוות סוג של מועקה, תוך כדי אפילו שהוא מקבל את מה שהוא מקבל, עדיין להרגיש סוג של מועקה פנימית, סוג של ריקנות, כי הרצון הפנימי של האדם לא מתמלא לעולם. ומה שבעצם בן אדם צריך לעשות כאשר הוא חווה מועקה ויאוש, זה פשוט לנסות לברר עם עצמו, לשאול את עצמו מה באמת אני רוצה, מה הרצון האמיתי שלי. ואיך האדם יכול בשנייה אחת לגלות מה הרצון האמיתי שלו? פשוט על כל דבר ודבר לשאול את עצמו מה הסיבה שבגללה אני רוצה את הרצון הזה. מה הסיבה שאני רוצה עבודה? מה הסיבה שאני רוצה פרנסה? מה הסיבה שאני רוצה שהילדים שלי יאהבו אותי? מה הסיבה שאני רוצה שהילדים שלי יהיו בריאים? זה לא ברור מאליו. מה הסיבה? בן אדם לא נולד עם הרצונות האלה, למרות שזה נדמה שאדם נולד עם הרצונות האלה, אדם לא נולד עם הרצונות האלה. כל רצון ורצון יש לו סיבה. ואדם צריך לשאול את עצמו מה הסיבה? ואם בן אדם יעמיק פנימה, הוא יגלה שמה שהוא באמת רוצה במרכאות זה להרגיש טוב. ואם הוא יעמיק עוד יותר פנימה, הוא יגלה שמה שהוא באמת רוצה, וכמובן שתמיד יש עוד פנימה, אבל ניקח את זה עוד פנימה אחד, שמה שהוא באמת רוצה זה להפסיק לרצות להרגיש טוב. זאת אומרת, כולם בטוחים שמה שהם באמת רוצים זה להרגיש טוב, מה שהם רוצים להיות מאושרים. אבל זה לא הרצון האמיתי. מה שאתה רוצה באמת זה להפסיק לרצות להרגיש טוב. כי אם תפסיק לרצות להרגיש טוב, ממילא הרצון שלך להרגיש טוב ייעלם. זאת אומרת, האדם רוצה להרגיש טוב, לא בגלל שאכפת לו להרגיש טוב, אלא כדי להיפטר מהרצון שלו להרגיש טוב. זאת אומרת, יש רצון להרגיש טוב, ועכשיו האדם אומר, טוב, אני רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת, הוא מרגיש חסר בגלל רצון להרגיש טוב. ולכן הוא חושב שהוא רוצה למלא את הרצון הזה על ידי שהוא ירגיש טוב. אבל מה שאתה באמת רוצה זה פשוט להיפטר מהרצון להרגיש טוב. וגם הדבר הזה עצמו, בן אדם צריך לשאול את עצמו, ולמה בכלל אני רוצה להיפטר מהרצון הזה? ולמה בכלל אני חושב שיש רע? הרי אם הייתי חושב שהכל טוב, ממילא בכלל לא היה לי רצון להיפטר להרגיש טוב, או להיפטר מהרצון להרגיש טוב. כי בכל מקרה יש רק הכל אחד. בכל מקרה, בשורה התחתונה, המועקות של האדם והייאוש והדיכאון הם הזדמנות טובה עבור האדם פשוט להתבונן פנימה אל תוכו ולשאול את עצמו בכנות מה באמת אני רוצה, בשביל מה אני חי, בשביל מה אני עובד, בשביל מה אני מתאמץ, בשביל מה אני אוכל, הרי בכל מקרה עוד כמה שעות אני ארעב, אז בשביל מה אני אוכל, בשביל מה אני עובד, בשביל מה אני כל כך מתאמץ אם בסוף בכל מקרה אני מת, מה הסיבה? בן אדם מתאמץ, מתאמץ, מתאמץ לדוגמה להיראות טוב כאשר הוא יודע מראש שבסופו של דבר הוא לא יראה טוב, או לדוגמה הוא מתאמץ לראות טוב כדי שאוהבו אותו, מתאמץ להצליח כדי שאוהבו אותו, למרות שבינינו כולם יודעים שאף אחד לא באמת אוהב אותך, כי אף אחד בעולם לא באמת אוהב אותך. אנשים כאילו אוהבים אותך, הם כבר הסברנו את זה בפעמים אחרות, שהאהבה של האדם היא תמיד רק לעצמו. או בן אדם לא אוהב אותך, הוא אוהב את מה שאתה גורם לו להרגיש, אותך הוא לא אוהב בשום שלב. ובכל זאת אנשים מתאמצים, מתאמצים, מתאמצים כדי לחיות בשקר כלשהו ובשלה כלשהי כי הם אוהבים אותם. הרעיון הוא שבן אדם צריך לשאול את עצמו מה באמת אני מחפש. ועל ידי שהאדם ישאל את עצמו מספיק פעמים מה אני באמת מחפש, על ידי זה הוא יתחיל לגלות את הרצונות הפנימיים שלו, את הדברים שחשובים לו באמת, עד שבסופו של דבר הוא יגיע לשורש הרצון שלו, לנקודה הפנימית ביותר, וכאשר הוא ימלא את שורש הרצון שלו, ממילא ייעלמו לו כל המועקות וכל הייאוש וכל הדיכאון. ואני אבשר פה בשורה מעניינת, בשורה טובה ומעניינת, זה שכדי לגרום לייאוש ולדיכאון ולתחושות הרעות ולמועקה להיעלם, לא צריך לעשות שום דבר מלבד לגלות את הרצון הראשון ואת שורש הרצון הראשון של עצמך. זאת אומרת, אחרי שתגלה מהו שורש הרצון הראשון שלך, מה הרצון הפנימי ביותר שלך, זה עצמו יגרום לכך שתהיה מאושר. זאת אומרת, זה לא שאחר כך תצטרך לעשות משהו כדי להיות מאושר, אלא מספיק שתבין מה הרצון הפנימי ביותר שלך, אבל באמת תבין את זה. ושאני אומר באמת, פירושו, מה זאת אומרת תבין באמת? שתגלה את הרצון
שהוא אחראי לסיבה שיש לך את כל הרצונות. ותגלה גם כן מה היה לפני הרצון הזה, עד שתגיע לנקודה שלא תוכל לשאול מה לפני, כי אם אתה יכול לשאול מה לפני, אז עוד לא הגעת לרצון הראשון. וכשתגיע לנקודה שבה לא תוכל לשאול מה לפני, שזה בעצם שורש הרצון, אז זה עצמו יביא את האדם לאושר אמיתי, ושיהיה לכולם המשך יום של אושר אמיתי ופנימי שנובע מהבנת הרצון הפנימי. תודה.